יובל, אני בווידאו, אם בא לך ככה להגיד כמה מילים. ישבנו בכניסת הרסון, עם נוף פנורמי. זה מהמם, חבל. דרכנו לשופים. כן, הולכים בדרך לשופים. לראות כמה יקר לנו וכמה אנחנו לא נקנה. כן, לראות כמה אנחנו לא נקנה. יחד עם זאת אנחנו נהנים מכל צעד. כן, כל צעד, שתראו איזה מהמם, אני פשוט בא לי לבכות. אני חייבת לומר שזה פשוט מפעים את הלב לראות את הדברים שאנשים יצרו פה לפני מאות ואלפי שנים. ובהחלט טיול של once in a lifetime שאנשים צריכים פשוט לעשות את זה. כי הערך המוסף שיש כאן מבחינת תרבות, אדריכלות, בנייה, מנטליות, דרך באמת שלא יסולה בפס. טוב, יובל חפר כבר, הבנו. יפה פה וזהו. כן, בדיוק. זהו, אז אנחנו נסיים פה. תומר מאוד לא סבל לי. אבל זה בסדר, אני מקבלת את זה. ברמת האינטליגנציה טוב, תגידי שלום. ביי. ביי. יופי.